שלום לכם, טוב לראות אתכם אחרי הפרק המרתק הזה. אם פעם המדע היה תחום עיסוק גברי אקסקלוסיבי, עם הזמן המדע והטכנולוגיה הפכו להיות נגישים יותר לכלל הציבור. אבל עדיין נשאר אי שוויון בהישגים, בחינוך המדעי ובהשתלבות במקצועות הטכנולוגיים, וגם במעורבות בתקשורת המדע. איך אפשר לתת הזדמנויות לכולם להיות מעורבים במדע ובטכנולוגיה ולהרגיש שייכים? לאחרונה הולך וגובר העיסוק בשאלה הזו, ועולות קריאות לחשיבה מחודשת על היחס לקבוצות שהודרו מהמדע. השיח מתמקד במושגים כמו גיוון, שוויון הזדמנויות והכלה, לצד קשירות תרבותית של המוסדות המנגישים מדע. חלק מהמענה כולל מסגור מסרים כך שיתאימו לערכים של הקהילה, וגם עבודה עם משפיענים מתוך הקהילה עצמה. בהקשר הישראלי, כשמדברים על תקשורת מדע מכילה, צריך גם להתייחס למגוון הקהילות והתרבויות, שחלקן מסתגרות מרצון, מפני המודרנה, ממניעים אידיאולוגיים, או מקיימות הפרדה מגדרית במרחב הציבורי. כשמקיימים דיאלוג בין המדע לקהילה הסובבת, עשויים להופיע מתחים ערכיים. מצד אחד, אנחנו רוצים לקיים ולשמור את ערכי החשיבה הביקורתית, חופש המחקר והשוויון, ערכי היסוד של המדע והאקדמיה. מצד שני, גם הקהילות השמרניות הללו מעוניינות לרכוש ידע שקיים מחוץ לקהילה, בלי לוותר על הערכים שלהן. לא בטוח שפתרנו את כל הבעיות בפרק הזה, אבל בהחלט הרחבנו את ידיעותינו על המורכבות של הסוגיה הזו. זהו, כמעט סיימנו את הקורס. בפרק הבא והאחרון נדבר על המקומות בהם המדע פוגש אותנו כחלק מהתרבות והבידור.